תתני גז, תני גז. איזה נוף, אה? בוא אני אצלם אותך. צלם וידאו, סלפי של וידאו. אנחנו רואים את כל האזור עם האופנועים. איזה יופי. בחיים לא היה לנו כל כך הרבה שלג. עכשיו אני אעשה כדור. השמש, היי, ביי. שלג בתול. מדהים. Ladies and gentlemen, my restaurant is open. If you want to eat, you take everything, okay? And I have cheese, sausage, and hot tea, okay?